ניקס, מותג האיפור המקצועי נוחת בישראל. בואו ננסה ביחד כמה מהמוצרים הנדירים שלהם. התחלתי בטוש גבות בגוון אש בראון, האפליקטור שלו דק ברמות, נוח לשימוש. אתם יכולים לראות, אני ממש מציירת איתו שערה. המוצר הבא זו האהבה החדשה שלי, The Buttermelt Bronzer בגוון Butter Biscuit. מיד אחריו אהובי The Buttermelt Blush בגוון For the Butter. תקשיבו טוב, הם שלמות הבריאה, נמרחים כמו חלום על הפנים. המוצר הבא, The Epic Ink Liner בגוון Milk Chocolate. תקשיבו, האפליקטור שלו דק ברמות, הוא נוח לעבודה, אני גם מציירת איתו קצת נמשים, מדגישה קצת נקודות חן שאני אוהבת, הוא עמיד, שלמות. הגענו למאסקרה On the Rise, מדגישה, מעריכה, מפרידה את הריסים, היא פשוט נדירה למי שאוהבת ריסים וואו שנותנות שואו. לקומבו שפתיים בחרתי בתוכם מתחדד בגוון קקאו. אני חייבת להגיד שהם נמרחים מדהים ומתאימים פשוט לכל קומבו שפתיים. אתם קולטים שהם פה? לא, אתם לא מבינים את הסדר גודל של הדבר הזה. והגענו לגלוס, חברים. פה אתם יכולים לראות איך הכל נופל לי מהידיים מהתלהבות. The Butter Gloss, כשמו כן הוא, לא דביק בכלל בנות, נמרח כמו חלום, וקומפקטי לרמה שנכנס לי לכיס. בסדר? הגוון שלו זה גוון פרלין, שזה סגר לי את הלוק פשוט נדיר. בשלב הזה החלטתי שחסר לי קצת זוהר לוודג', אז לקחתי את הפלטת קונטור והיילייטרים. הנדירה הזאת, יש לציין שכבר היה לי אותה, והיא מאלפת ונדירה. השתמשתי בשימר בגוון אייס קווין, וזו התוצאה הסופית. אני ממש נהניתי, אני מקווה שגם אתם. כיף לי גם להסתכל על זה ככה במבט שני. זה יצא מושלם, תודה לניקס. הנה אני קצת שרה ורוקדת ומקייפת. אני אוהבת אתכם מלא ונתראה בפעם הבאה.